הקסם הבא, מקסים שבמקסימים. יש בו קטע אחד שהוא קצת קשה, אבל זה לא קשה באמת. זה קשה קל. כי אם מתאמנים ומתאמנים ומתאמנים, מאוד קל להתמודד עם זה. כל מה שצריך זה 10 אגורות. ואז הוא מתפצל שתי מטבעות. מדהים ופשוט. כל מה שאני עושה זה אני מחביא מטבע בדיוק כאן, ממש, זה תוכנן. מחזיק ביד שמאל עם האצבע את המטבע הזה ועושה את הפעולה הזאת, דינג דינג, כאן על המטבע שהוא הסתובב. על זה צריך להתאמן קצת, אבל זה שווה. קלי קלות. בהצלחה.